איפה אתם אנשים? איפה אתם? מה שלומכם? היום הולכים לדבר על קמינים במטבחי חוץ. אתם הולכים לקבל המון טיפים. הולך להיות מגניב. מתחילים. טוב, יאללה. או, איפה אתה, מאור, מאור, תותח, מה קורה? מה מנימח שלי? הכל טוב, מה איתך? וואלה, בסדר, גמור. מגניב, טוב. ברוך הבא. ברוך הבא, נמצא. מאור, מה הולך? מה קורה? הכל טוב? איך הנסיעה לפה? כרמיאל, מה יכול להיות רע? תגיד, אין פקקים, הכל טוב. לא, באת גם במזג אוויר טוב. כן, לגמרי. טוב, חברים, אנחנו הולכים לדבר היום על מטבחי חוץ. נכון. ואתה, אנחנו מכירים כבר 5 שנים. כן. 5 שנים, אתה בא מעולם המטבחים. נכון. אתה מנכ"ל ובעלים. נכון. ואתם יושבים פה בכרמיאל ועושים שירות ככה באזור מרכז צפון, נכון? שרון, צפון, מרכז. נכון, המרכז הלוגיסטי יושב בכרמיאל והאולם תצוגה הזה, ואנחנו משווקים גם באזור רמת גן, יש לנו מפיץ שי סגב, שאתה מכיר אותו גם כן, כן, אותנו גם מבונים בית. אחד האנשי שי הכי גדולים והכי טובים בישראל, אז יש לו אולם תצוגה ברחוב הלכי. וגם באולם תצוגה שנמצא במפעל באשדוד, אז הוא משווק את המוצר שלנו שם, ואנחנו משווקים את המוצר שלו פה, את המשטחי שיש, את החזיתות פורצה. אז בגדול אתם פרוסים ארצית. נכון. מטבחי חוץ, אחד הנושאים הכי פחות מובנים. יש כל כך הרבה דגמים, כל כך הרבה, זה עולם, זה ג'ונגל. כן. ואנשים לא מבינים. הוא גם די חדש בארץ, האמת, אז נכון, הוא גם פחות מוכר. אבל היום אני יכול לומר לך שאני רואה הרבה פרויקטים, לא רואה בית פרטי שלא מתכלל מטבח חוץ. נכון. זה נכנס חזק. נכון, בעיקר בצמודי קרקע. נכון, נכון, אני מדבר על צמודי קרקע. נכון. אז אני רוצה להבין מה, את העולם הזה. תספר לי בכמה מילים על העולם המטבחי חוץ בארץ. אז אוקיי, אני אגיד לך, קודם כל, עולם המטבחי חוץ הוא חדש בישראל, אבל הוא לא חדש בעולם. נכון. בארצות הברית זה מאוד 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 ותיק. בארגנטינה, אגב, אל קינצ'ו, מה זה אל קינצ'ו? הארגנטינאים שיצפו בנו... בוא בינתיים נעשה סיבוב הזה, תוך כדי שאתה מדבר. הארגנטינאים שיצפו בנו בסרטון, הם יבינו שאל קינצ'ו, מהר מאוד הם יבינו מה זה אל קינצ'ו. אל קינצ'ו בכלל, בכל אזור דרום אמריקה, זה אזור שהוא נקרא אל קינצ'ו, זה אזור חוץ, ששם למעשה זה כל חלל האירוח של, okay. של המשפחה, זה ממש מטבח חוץ עם פינת אירוח, פינת ישיבה, פינת אוכל, ומפה נולד השם הזה. עכשיו, אתה אמרת את זה קודם, מטבחי חוץ זה באמת עולם שלם, זה לא מה שאנחנו חושבים שזה איזשהו גריל, אם פעם היה לנו לכולנו גריל פחם, ו-90% מהאנשים כבר עברו מגריל פחם לגריל גז, אז אותם 90% שעברו מגריל גז מגריל פחם לגריל גז, היום עוברים מגריל גז למטבח חוץ. נכון. אני יכול להגיד לך שמעצבים ואדריכלים עובדים איתנו המון. הם ממש היום מתכננים את כל חלל החוץ מסביב למטבח. כמו שעושים במטבחי פנים. תשמע, זה פינוק. כשאתה בא מערך חברים, מערך משפחה. זה כיף, חוויית אירוח אחרת. לגמרי. בטח בישראל שאנחנו מאוד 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 אוהבים את ה... את המנגל בחוץ, את העלייס, חוויית אירוח אחרת, גם במזג אוויר שלנו, תראה, אנחנו חורף חודשיים בשנה, מסך הכל חורף, אז אתה, מתוך השנה, 10 חודשים המטבח הזה פעיל, וזה מטבחים שהם גם עמידים בתנאי אקלים ישראלי, שהם תנאים קשים, למה? גם ההפרשי טמפרטורה פה הם קיצוניים, יום אחד חורף, יום למחורת ישר אנחנו בקיץ. יש לנו פה ים, אז אזורי ים לא כל מוצר יכול לעמוד. אוקיי. אז אנחנו פיתחנו פה איזשהו מוצר שהוא מאוד מאוד מתאים לאקלים הישראלי. אני אראה לך רק איזה שנייה ככה סיבוב על המטבח. אחד מהמטבחים שלנו, המטבחים עצמם הם גוף אלומיניום. אוקיי. בכלל, עולם המטבחים מתחלק לשלושה סוגים אוקיי, עיקריים. אוקיי, תסביר את זה כאילו, בדיוק. אז באמת יש את המטבחים שהם מטבחים בנויים, לוקחים ממש קונסטרוקציה, קונסטרוקציית פלדה, יש כאלו שעושים את זה גם מפרופילי גבס, שמים לוחות סופרבורד כחולים, ממש בונים כמו מעין מבנה כזה, ומכניסים, יוצרים נישות ומכניסים דלתות אוקיי. נרוסטה. הבעיה שזה שזה מוצר הרבה פחות פרקטי, אנחנו אין לנו את היחסון כמו שפה. יש מטבחים שהם מודולריים, שזה עגלות כאלו מנרוסטה שמגיעות, הם אגב הזולים ביותר, כן. נעים סביב ה-10,000, 15,000 שקלים, ויש את המטבחי האלומיניום, שזה לבל כבר יותר גבוה. קודם כל, אלומיניום הוא חומר שלא מתחמצן, לא מתקלה, לא מחליד. אנחנו יכולים להעמיד אותו באזורים מאוד קשים, ממש באזורי ים. יש לנו קו ראשון לים, ואין לנו פחד מחלודה. כן. המוצר הוא קל, הוא מוצר חזק, אין לו ריתוחים. הוא הכל נעשה על ידי מחברים, כי ריתוחים זה החלק החלש במוצר למעשה. ואיפה שיש ברזל, אז אנחנו משלבים נרוסטה. אפשר לראות שהצירים הם נרוסטה. המוצרים הנלווים הם מוצרי נרוסטה. הקירות, אתה רואה שגם הכל
כן. מסיבי, זה לא בית. אנשים אומרים לי, למה קירת חוץ עולה כל כך יקר כמו קירה של בית, והיא רק להבה אחת? אז אתה יכול לראות שהמוצר הוא ממש מוצר מסיבי, נרוסטה 8 מילימטר, כן. 304 נרוסטה. אני רואה שהחיפוי הוא דקטון. יפה, זהו, בדיוק מה שרציתי לגעת. אז באמת, אנחנו... זה המון הולכים לכיוון הדקטון היום. נכון. גם, כל... אגב, גם בתוך הבית וגם מחוץ לבית. אני, תשמע, אני בא מעולם מטבחי הפנים. אני גדלתי שם, 13 שנה הייתי שם, והמון המון המון עבודה עם דקטון. דקטון קודם כל הוא מוצר ש... הוא לא נשרד. לא נכון. אוקיי, זה בעצם סוג של פורצלן. מכנים אותו פורצלן, כן. זה לא נכון, זה ממש נכון. פטנט. החברה נכון. יש לה פטנט עליו, הוא מורכב מ-20 מינרלים שונים, 25 אלף טון. זאת אומרת, אם אני משווה אותו ביחס לפורצלנים אחרים, סדר גודל של 2,500 טון לחץ. אם אני מדמה לך את זה רגע להשוואה, 2.5 מגדלי אייפל. תבין מה יושב לך בבית על המשטח. עכשיו, למה זה חשוב? כי ככל שהחומר הוא דחוס יותר, הוא קשה יותר, הוא ככה פחות שריט. אנחנו יכולים עכשיו לקחת מפה פלנצ'ה רותחת, להניח אותה שירות על המשטח, אנחנו לא חוששים. מה שבקוורץ לא, אסור. לא, בטוח, כן. בקוורץ אסור, אבל גם יש פורצלנים אחרים שאנחנו... כן, כן. אנחנו, אני אומר, לא יודע מה יקרה, דקטון הוא מותג טוב, חוץ מזה שהוא של חברת קוסנטינו. כן, זה כן, אבא ואמא, זה יצרן, צריך להבין, זה לא יבואן שיושב בישראל. זו חברה יצרנית, אגב, תאגיד השיש הכי גדול בעולם, נמצאים ב-110 מדינות שונות. כן, כן, יש לי איתם שיתוף פעולה, אחלה. אז אוקיי, אז אתה כבר מכיר, וגם בטח גם הבונים מכירים. וגם בונים, בדיוק. עכשיו, מה עוד יתרון נוסף? אנחנו עובדים, אתה יכול לראות את זה פה, אנחנו עובדים בחתך של 20 מילימטר ולא 12 מילימטר. אוקיי. רוב הפורצלנים בשוק מגיעים ב-12 מילימטר. דקטון הוא בין היחידים שמביאים אותו גם ב-20 מילימטר לארץ, בארצות הברית יש להם גם ב-30 מילימטר. עכשיו, זה נותן לו קודם כל חוזק אחר לחלוטין, ובנוסף לזה הם גם דואגים להביא לישראל 4 מילימטר. אתה יכול לראות פה שאנחנו מדביקים דקטון 4 מילימטר, ואז אנחנו מקבלים קולקציה שנקראת טוטל דיזיין. הדלתות הן מאוד מאוד עמידות בפני שריטות, אני יכול לעבור פה עם סכין ולא יקריק לנו הדלת, מאוד קל לנקות את זה. ואז אתה מקבל גם מראה מושלם, אתה רואה, אנחנו יורדים עם הדפנות, עוטפים את הדלתות, ניתן לעטוף את הפרופיל הזה. מה חשוב לי להכין בשלב התכנון, נגיד, למטבח כזה? תראה, קודם כל, מאוד מאוד חשוב, לא לעשות קודם את התשתיות, ואחר כך לבוא להגיד, אני רוצה מטבח בהתאם לתשתיות. בגלל שזה עולם חדש, וענף חדש, גם המעצבים והאדריכלים לא בטוח מכירים אותו. נכון, בדיוק. ולכן מאוד מאוד חשוב לבוא אלינו, שאנחנו כבר מכירים, חיים, מקצועים, כבר ראינו הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד לקוחות, לבוא אלינו עוד בשלב התכנון, ובשלב מוקדם יותר. בשלב שלפני הנחת התשתיות, לפני פיזור הסומסום, ואנחנו כבר נדאג לתת לכם תוכנית. אנחנו גם עובדים בשיטה אחרת, זה לא שאנחנו באים ואומרים לכם קטלוג, יש לכם 1, 2, 3. זה לא מוצר מדף. לא, אנחנו ממש בונים בהתאמה אישית. הלקוח למעשה מגיע אלינו. אוקיי. אנחנו יושבים, עושים תכנון, הוא רואה את זה בהדמיה ממוחשבת, בהתאם גם לצבעים שהוא בוחר, ממש ממש בהתאמה אישית, ואז לאחר פתיחת הזמנה, אנחנו נותנים גם תוכניות חשמל, אינסטלציה וגז, איפה למקם את הנקודות, בדיוק. כך שלא יהיה תקלות ולא יהיה הפתעות. אתה מכיר כמה הפתעות וכמה תקלות יש בענף הזה, ולכן חשוב שהתהליך יעשה בצורה נכונה. עכשיו זה מאוד דומה למטבח פנים. אנחנו קודם כל מרכיבים את הבודי, את הגוף, אחרי שהרכבנו, אנחנו למעשה, בוא נראה את זה גם פה, אנחנו למעשה אחר כך עושים את המדידת שיש. עכשיו אתה יכול לראות את הדיוק. אתה יכול לראות, למשל, סקל דופן יורדת בצורה שיפועית, מגיעה ממש על המילימטר. כן. אפס לפה. זה אנחנו יכולים לעשות רק במדידה, לאחר הנחת המטבח. ואז אנחנו מודדים, מקבלים ממש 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 דיוק מקסימלי, ומראה מושלם. דבר נוסף שאנחנו יודעים לעשות, אם כבר דיברנו על התאמה אישית, זה כל מיני פתחים באמצעות ווטרג'ט. ווטרג'ט זה למעשה מכונה של חיתוך באמצעות מים. אוקיי. ואז אנחנו יכולים ליצור את הפתחים האלו, למשל פה זה הגנית לבירות, שמחוברת לניקוז של הקיור, אנחנו שמים פה קרח, יכולים לשים פה בירות. אה, מגניב. אפשר גם ליצור כל מיני דברים אחרים, יש לנו לקוח למשל שעשינו לו פתחים בווטרג'ט לסכיני שף. אז אנחנו ממש יכולים, השמיים הם הגבול מה שנקרא פה בעולם הזה. אז מבחינתי כשאני בא לקנות מטבח חוץ ואני עושה תקציבים, בוא נדבר קצת על עלויות. תראה. דיברת על שלושה סוגים. אז זהו, אני אגיד לך. מה קיים היום בשוק? קודם כל, המטבח שאנחנו רואים פה, החזית שלו היא אלומיניום שחורה, שחור מט, שחור מגורן, גם כן עם הגנת UV.
שזה מודל שאנחנו יכולים, אנחנו לא חייבים לעשות לו ציפוי, והוא קצת יותר זול. אגב, אנחנו ממליצים לצפות את המטבח בדקטון, כי זה יותר שריט, אין מה לעשות. כי ברגע שהשארנו אותו כאלומיניום, ועברתי פה עכשיו עם איזשהו ג'ינס, עם חתיכת... זה יותר רגיש. ניט, זה יכול להישרט. כן, כן. ולכן אנחנו אומרים, גם מטבחי חוץ זה לא מוצר מאוד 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 גדול. אתה רואה, זה מטבח של 380, הוא נחשב די גדול. נכון. אוקיי? אז לצפות 380 בדקטון, זה לא עלות יקרה. ואם דיברנו על ממוצע מטבחים, אז קודם כל זה מאוד תלוי כמובן באזור ובכמה קנית את הבית ובכמה הערך שאתה מוכן להשקיע. אבל אני עכשיו תכנון ואני רוצה לתקציב את זה. אבל אני יכול להגיד לך שמטבח חוץ, סדר גודל של ממוצע, בין 30 ל-50. אוקיי, מטבח חוץ ברמה. מטבח חוץ ברמה. אני לא יכול להגיד לך שיש כאלו שגם עשינו להם מטבח חוץ ב-20,000 שקל. אבל מעט מאוד, מתחת לזה אנחנו לא יודעים לעשות, זה רק מטבחים שהם קיטים מוכנים מנרוסטה, מטבחים שהם פשוטים יותר. אוקיי. אבל ברמות האלו, שאנחנו מדברים על משטח דקטון עם 25 שנה אחריות, עובי 20 מילימטר, גוף אלומיניום, שאגב, גם הגוף שלנו, אני אקח רגע חתך של גוף, יש לי פה חתיכה, אפשר לראות, זה חתך של גוף שהוא בנוי מצלעות, צלעות, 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 ולמעשה... הצלעות האלו הן מולחמות ומלוטשות, שזו טכנולוגיה שאין עדיין בישראל. Okay. ולכן אנחנו לא מייצרים את הגופים האלו בארץ, אנחנו מביאים אותם okay. מחול במחולה ומאחסנים אותם על המדף. הבנתי. אז אם אני רוצה בעצם, אני מתכנן בית, ואני רוצה מטבח חוץ ברמה טובה, אני צריך להכין איזה 30 ככה בכיף. לפחות 30. כן. כן. ואז אני אקבל משהו שהוא ברמה, ברמת איכות שתחזיק לי גם מאוד שנים. אני לא יכול להגיד לך שאין מטבחים גם ב-100,000 שקל. לא, לא, אני אומר לך, אני לא מדבר על האלפיון, אני מדבר על ה... 30, 40,000 שקל. אתה... מתח האנשים יגידו, מה זה העם, 40,000 שקל, אבל כן, זה אין מה לעשות. תראה, אני גם אסביר. אנשים באים אומרים, מה זה, המטבח חוץ עלה לי יותר מהמטבח פנים. אבל צריך להבין, מטבח חוץ, החומר הוא יותר יקר, הוא צריך להיות תמיד בתנאי אקלים קיצוניים. כשאתה קונה מטבח חוץ, אתה לא קונה מטבח כגוף, הולך לאיש שיש, קונה שיש, והולך לחברת מוצרי חשמל, קונה את הגרילים, את המקררים, את הטבונים וכו'. כן. כמו שאתה קונה מטבח פנים. פה אתה מקבל את כל המכלול. אנחנו מרכיבים את הגוף, אנחנו מסמים את השיש, ואחר כך אנחנו מביאים את הנלווים. זאת אומרת, כשאני אומר 30-40, אני לא אומר 30-40 גוף, כמו שאתה הולך לנגר. כן. אני אומר 30-40, סיימת את הכל. קומפלט. אין לך עוד תוספות. כן. אוקיי? וב-30-40 אתה מביא... מטבח הצגה, לא משהו ברמה, מטבח גוף אלומיניום, חזיתות מצופות דקטון, גרילים ברמה גבוהה, אפשר להביא פה נפוליון, קרוסרי, גרנדול, מותגים שהם ברמה גבוהה, שיש מאחוריהם גם אבביים, אז... לגמרי. אז... אתה עכשיו אתה מקבל לקוחות מכל הארץ, מה קורה עם הקהילה, מי שמגיע מבונים בית? טוב, איך אתה מפנק? תשמע, קודם כל אנחנו מכירים, לגמרי. מכירים טוב, אז אתה יודע כמה אני, כן. כמה אני יודע לפנק. היום אני נמצא במקום לא חלילה שזה לא ישמע שחצני, אבל שאני באמת לא נפגש עם לקוחות. אתה יודע כמה אני עסוק וכמה אני עמוס ואני רץ על כל הארץ. אני יכול להבטיח לך שקודם כל לקוח שמגיע מהקהילה של בונים בית, ברמה האישית, אני מבטיח לך, לא משנה כמה אני עסוק, שאני ברמה האישית דואג לו. כמובן שאנחנו נדאג לו גם במחיר, למחיר הכי טוב, אוקיי? ובכל מבצע אתם תדעו ראשונים עוד לפני שהמבצע מפורסם. אבל הכי חשוב, לאורך כל הדרך, אני מבטיח לך שאני מלווה את כל קהילת הבונים. מאלף עד תף, ודואג להם למחירים הכי טובים. גם פה, וגם אצל סגב. גם בתצוגה בלחי, וגם בתצוגה באשדוד. אותו דבר, אנחנו נדאג ללקוחות שלכם מאלף עד תף. תענוג. חברים, מקווה שלמדתם. אם יש לכם שאלות, המטבחי חוץ, דברים שלא ענינו, הטלפון של מאור מופיע פה על המסך. באמת, כל שאלה שיש לכם, תשמע, זה עולם. עולם. אנחנו נעשה פה עוד סרטון. עוד. אנחנו נלך להתקנה ביחד, שמטבח חוץ, נראה איך זה. יאללה. וזה שם יהיה פצצה לגמרי. סגור. חברים, תודה. ביי, חבר'ה, תודה רבה. נתראה.